ראיית בית הקברות. צריך פה לשים לב, הרבה לא שמים לב לזה, זה ההלכה. כל מי שרואה בית הקברות, יש שם היום ברוך השם דואגים החברות קדישה בכל בית קברות, יש בכניסה את הברכה הזאת אשר יצר אתכם בדין. כן? צריך לברך את הברכה הזאת בשם ומלכות אשר יצר אתכם בדין. אלא מה? יש גם בזה כמה דברים. קודם כל, גם זה פעם ב-30 יום. אבל, למשל, אם אדם היה בהר המנוחות וברך את הברכה הזאת, למחרת הוא הלך להר הזיתים, הוא יכול לחזור ולברך, זה בית קברות אחר. עוד יותר מזה, אם הוא הלך להר המנוחות והוא ברך את הברכה, למחרת הוא בא לשם והוסיפו עוד קבר אחד, קודם כל בבית הקברות זה לאו דווקא צריך שיהיה בית קברות גדול. בגמרא כתוב קברי ישראל, שני קברים. נגיד מקום שיש לו שני קברים, אפשר לברך אשר יצר אתכם בדין. עכשיו, אם יתווסף קבר חדש, אחד אפילו, אז אפשר לחזור ולברך. או כמו שאמרתי, הוא הלך לבית קברות אחר. אבל מה? גם בזה צריך לשים לב. צריך שהוא יעמוד סמוך ממש לקברים. זאת אומרת, נמצא ממש, הוא רואה אותם לידו. אבל אם הוא רואה אותם מרחוק, יותר מ-400 הוא רחוק, הוא לא יכול לברך את הברכה הזאת. כן? זה מחלוקת. יש אומרים שכן, העיקר שהוא רואה. יש אומרים שצריך שיעמוד דווקא סמוך. לכן אלה שגרים בארנוף, והם רואים את הר המנוחות, הם לא יכולים לברך. למה? כי הם לא נמצאים קרוב. רואים את זה מהבית שלהם, הם לא יכולים לברך. ואז ממילא, אם הם אחר כך הולכים להר המנוחות, אז זה לא ראייה ראשונה. אז הם לא יכולים לברך, אלא אם כן הם רואים קברים שהתווספו ביום האחרון למשל. אז הם יכולים לברך. אבל אם לא, סתם הם ראו את זה מרחוק, אז מספק הם לא יכלו לברך. עכשיו, ממילא אם הם יגיעו לשם הקרוב, אז עכשיו, למה הם לא יכולים לברך? למה? כי זה כבר, אולי כן היו צריכים לברך בפעם הקודמת, ואז זה לא ראייה ראשונה. אז לכן, בהר המנוחות לתושבי הר נוף, זה כמעט לא שייך הברכה הזאת. אבל מהר המנוחות, מי שנוסע להר הזיתים או לסנדריה, כן יכול לברך. וכן הלאה, כל בית קברות אחר, אפילו ביום אחד הוא הלך לכמה בתי קברות, ויכול על כל אחד ואחד מהם לברך.